שבוע טוב ומבורך למורנו ערפי, שלכל המאזינים היקרים והחשובים והמיוחדים. אנחנו מוצאי שבת קודש, פרשת משפטים. אנחנו נמצאים בליל ב' באדר א', אלפים תפשין פי ד', תשנת פדיון דלים, בעזרת השם יתברך. זהו, עכשיו כבר נכנסנו, מי שנכנס אדר מרבים בשמחה. אפשר לומר, נכנסנו לאדר, אין דבר רע יורד מלמעלה, ושני אדרים, בעזרת השם, צריך להיות בכוננות גבוהה לקראת הגאולה השלמה שהולכת להגיע בקרוב, לדברים שהולכים להיות ממש ממש בקרוב, אם זה ביום רביעי, אם זה חמישי וב, אם זה יום שישי ליל שישי, זין באדר, וממש שלושה ימים מאוד חזקים השבוע הזה, שאנחנו נכנסים אליו, ושימו לב, בדיוק השבוע יש ראשון, שני, שלישי, חם מאוד יהיה, ופתאום שלישי בלילה, יגיע גל קור גדול מאוד, דווקא ביום שלישי בלילה, ניכנס גל של קור לישראל, ודווקא בימים שעליהם אנחנו מדברים, שזה רביעי, חמישי ושישי, שלושה ימים מאוד מאוד חזקים, להתחלת דגאולה. כלומר, אנחנו כבר לא בהתחלת, אנחנו בסיומתה. בסיום, אנחנו בסיום, נכנסים לישורת האחרונה. עם מה אני אתחיל? קודם כל אתחיל עם זה, שאם את כבר תקווה נביא את החדשות, אבל אני אתחיל עם זה, ששר הביטחון הולך לאסוף את... שר הביטחון הולך לאסוף את כל ראשי מועצות הטלפון, העיריות, השבוע, ובראשון שני, משהו כזה, ושם הוא הולך להודיע להם שישראל מתכננת את, את התקיפה הבאה, את כמובן ללא תאריך, אבל שיהיו מוכנים, ונכנסים לישורת האחרונה, למלחמה רצינית גדולה מאוד, שהולכת להיות בטלפון. אז זה ככה דבר ראשון שאני יכול לומר, ממש פה התחלת בגאולה. פגשתי בשבת אברך תלמיד חכם שמאוד מקורב לרב יעקב עדס, ואמרתי לו, תגיד לי מה אתה אומר, מה הרב יעקב עדס אומר. אז הוא אומר, לא יודע אם שמת לב או לא, אבל הרב יעקב עדס בשבוע האחרון התחיל לזעוק בתפילות מאוד מאוד חזק. הוא התחיל להגיד שצריך תפילות, צריך חמש שמיים מרובים. הוא אומר, השבוע האחרון נכנס למקום של תפילות מאוד חזק. ואז הוא מספר לי, הוא אומר שלפני, בדף שנפה, לפני הקורונה, הרב יעקב עדס, שמשמרו בחייהו, שנמצא בכותל הרבה, הוא הרבה התפלל על מנה המגפה מנחלתך, מנה המגפה מנחלתך, הרבה הרבה זמן. כשהגיעה הקורונה, אמרו לרב, לזה התכוונת? אמר, כן. אז אמא שלו, ככה הוא מספר לי, אמא של הרב יעקב עדס, אשתו של רבי דעדס, שאלה אותו, הרב יעקב, מאיפה ידעת שהולך להיות מגפה? ככה שאלה אותו. אתה אמרת כל הזמן, מנה מגפה, מנה מחלתך, מנה מגפה, כל הזמן הוא חזר, זה משהו בכותל, שמע את זה כל הזמן, לאור חצי שנה ככה לפני. ומה, מאיפה ידעת את זה? אז הוא אמר לה שהוא זוכה לגילויים, והאדמור מגילויים, ואחד מהגדולים אמר לו את זה. אחד מהגילויים, אז אמרנו, מי, איזה, מי התגלה אליך, מי אמר לך את זה? ככה אותו תמיד חם מספר לי, שהוא שמע מכלי ראשון, ששמע מהרב יעקב עדס עצמו את הסיפור. אז הוא אמר לה, שאדמור ממונקאץ' הקודם, אני לא יודע בדיוק איזה שם, איזה אדמור ממונקאץ', אני לא יודע, לא נכנסתי לפרטים, כמובן לא אחי, אם יש, אני לא יודע, בכל אופן לא בקיא באדמוריות, חסידיות, בכל אופן, בקיצור, והוא מספר, שהוא התגלה אליו, אמר לו שהולך להיות מגפה גדולה מאוד בעולם, וצריך להתפעל עם ישראל, מנה המגפה מנחלתך כל הזמן שהזכיר את זה. אומר רב יעקב עדס, סיפר את זה לאמא שלו. אחר כך רב יעקב עדס מספר לו, שלאותו כלי ראשון, לאותו כלי ראשון, זה הרב דלת פה מירושלים, והרב דלת סיפר את זה לאותו מתחם שסיפר לי את זה. הוא סיפר שמאז שהוא גילה את זה לאמא שלו, אז מונקאץ' כבר לא התגלה אליו. אמרו מונקאץ' שם התגלה אליו הרבה, אומר לו מלא דברים, הולך להיות מה פה מה שם, אבל מאז, פסיק להגיע. אז אמר, אז רב יעקב עדס אמר, משפט הבא, אומר, יש משפט שאומר, שמי שאומר לא יודע, מי שאומר לא יודע, מי שיודע לא אומר. אז אמר, צריך להחליף את המשפט, ולהגיד, שמי שאומר, לא מגלים לו, ומי שלא אומר, אז מגלים לו. ואחר רב יעקב עדס אמר, אומר שמאז הוא למד
שאם מגלים לך, אז לא לגלות לעשות איך אתה יודע. והוא סיפר על הקורונה. עכשיו, הוא מספר שהשבוע היה שיחה עם הרב דלד, הרב דלד גר פה, אני אגלה בעזרת תורה. הוא לא גר, יש לו את המוסדות שלו פה בעזרת תורה בירושלים. ושהוא מקורב אליו מאוד מאוד, ושאל אותו, השבוע, למה הרב אתה מתפלל? אתה מתפלל, אתה אומר, כל כך צריך הרבה תפילות, צריך הרבה חמש שמיים, אתה מדבר על זה משהו. אז אמר לו שוב פעם את המשפט הזה. אמר לו, מי שמגלה את הסוד, אז הם מגלים לו. מי שלא מגלה את הסוד, אז הם מגלים לו. אז אמר לו, הוא בכל זאת. אז הוא אמר לו, הולך להיות משהו, שעל פי הטבע, אי אפשר נגד זה. כך הוא אמר, על פי הטבע אי אפשר נגד זה. ובשביל זה צריך להרבות בתפילות שזה יתבטל. אבל הוא לא אמר לו מה. הוא לא אמר מה, הוא לא אמר כלום, שום דבר. אמר לו מה, תגיד לי מה. אמר לו לא, לא אומר. אמרתי לך, מי שמגלים לו, מי שמגלה לו, מגלים לו. ככה אז הרב קובדס אמר לו. אז הוא, אותו תמיד חכם, הוא בקשר עם כל מיני צדיקים גדולים. אז זה שהרב דלד, מי שסיפור את זה הרב, והרב חטא. אז הוא שאל אותו ככה, מי, מה, ספר לנו מה. הוא הלך לתמידי חכמים אחרים, שאל אותם, מה הולך להיות? אז אמרו לו, שבשבועיים הקרובים, מה שמראים להם משמיים, שבשבועיים הקרובים, העולם נכנס למלחמה גדולה מאוד, ולמשך חודשיים, המלחמה תהיה במשך חודשיים, יכול להיות שהתגלות משיח תוך כדי, יכול להיות שיהיה רק בסוף, זה תלוי במעשים של עם ישראל, בזמן שעם ישראל יעשה תשובה. אם יעשו מיד תשובה, מיד יגאלו. אם יעשו יותר בהמשך, אז בהמשך. אבל חודשיים של מלחמות הולכים להיכנס. אני יכול להגיד שאנחנו מתחילים בספירה לאחור בעיצומה, אפשר לספור, מעכשיו, 70, פחות מ-75 יום, שאנחנו בליל הסדר. 75, 74, קום 10, 9, 8, אז עכשיו אפשר את הספירה לאחור. במה את הספירה לאחור בעיצומה? אז הוא אמר לו, תדע לך, הוא מספר שהרב עדה סיפר לו, שהמלחמה הייתה צריכה להתחיל מזמן, בחורף. וצדיקים ידעו שברגע שהתחיל המלחמה הגדולה הזאת, היא תהיה עד פסח, עד ניסן. היא עד ניסן, היא הולכת מלחמה. זה לא יהיה יום יומיים. אז מה הם עשו? צדיקים נסים לדחות את זה ולדחוק כדי שיהיה כמה שפחות זמן קצר. כמה שפחות זמן. שהמלחמה תהיה כמה שפחות זמן. תהיה מלחמה עוצמתית, שחמש יכולה להיות באמת בסדר גודל של חודשים, ואז מי היה שורד, מה היה שורד, מה קורה, מה התוצאות של זה. כי הכל תלוי בתשובה. ואם לא עשו תשובה, אז זה... אז אם עשו תשובה, אז הדברים יכולים להיות דברים הרבה זמן. הרבה זמן דברים יכולים לקרות. אז לכן, צדיקים כל הזמן דוחים ודוחים את הגזרה, וכמה שיותר. והוא אמר לו גם עכשיו, הוא אמר לו, אנחנו מנסים להעביר את זה לאדר ב'. ככה אמר לו. אנחנו מנסים להעביר את זה לאדר ב'. אמר לו, מוסיפה אמר לו, אמר שהשולחן ערוך כותב, שיש מחלוקת בין השולחן ערוך לרמה, על אדר א' ואדר ב'. אם יש הזכרה, של ההורים דוגמה, באדר, אז מותר עושים אדר א', אדר ב', השורה לא פוסק שעושים באדר ב', לכן אמרנו שג' באדר זה כנראה ג' אדר ב', כנראה. גם לפי המתקירות כנראה רואים ככה. אז אומר, והמשכון ההוא אומר למה? הוא אומר קודם כל כי לפי האנשים אדר ואדר ב'. דבר שני, אין מקדימים בפורענות. אין מקדימים בפורענות, ככה השורה ההוא כותב, שאין מקדימים בפורענות. זאת אומרת, אדם שנפטר לו אבא, אז הוא צריך לצום ביום ההזכרה. צריך לשולחן ערוך פוסק. צריך לצום באותו יום של ההזכרה. אז אם הוא יצום עכשיו באדר א', אז כאילו הוא יקדים את הפורענות, הוא יקדים את הצום, כאילו זה פורענות, אז הוא יקדים את זה לאדר א'. אומר לשולחן ערוך, לא מקדימים פורענות. לכן שיהיה באדר ב', לא מקדימים. שיהיה באדר ב', לא עכשיו. אומר לו הרב עדף, אמר לו, רבי עדף, גם אנחנו עכשיו רוצים שזה לא יהיה באדר א', רוצים שזה יהיה באדר ב', כדי שיהיה כמה שפחות זמן. כמה שפחות זמן המלחמה תהיה. כי המלחמה תהיה עד פסח, כך אמר לו. או עד ניסן, או עד פסח, אני לא זוכר מדויק, אבל, או שהוא לא שמע מדויק, אני לא זוכר, כי זה עד הייתה שיחה קצרה בעניין. אומר לו, לכן, אין מקדימים בפורענות. אומר, מה שהולכת להגיע לעולם פורענות,
אנחנו מתפללים שזה יהיה לא באדר א', שיהיה באדר ב', שיהיו יותר רחמים על עם ישראל. אמר, אבל אם, אבל אם, אם כבר גאולה צריכה להגיע, אם כבר כל העולם צריך להשתנות, וקדוש ברוך הוא מחכה לתשובה, אז יכול להיות שכבר זה יהיה עכשיו. לכן אנחנו מקדימים בתפילה. אמר, מה שאנחנו עושים, אנחנו מתפללים. מתפללים הקדוש ברוך הוא, שהגאולה תהיה ברחמים, מתפללים, עושים תפילות, כדי שהגאולה תהיה ברחמים. הנה, תראו, בחינת החדשות. קודם כל, נסראללה נפגש השבת עם שר החוץ האיראני ושגריר איראן בלבנון. זו פגישה שהייתה להם, על מה הם דיברו? על המצב האזורי. על המצב האזורי פה, זה הדבר ראשון. הדבר השני, רגע, אם אנחנו מדברים על איראן, אז קודם כל תשלחו שאיראן מתחילים תרגיל גדול מאוד, התחילו, מתחילים. הם עכשיו נכנסים לתרגיל גדול מאוד מאוד של קליפת פרס, פרס רוסיה וסין, שלושתם ביחד. זה פשוט מבהיל על הרעיון שזה חסי קליפת פרס, שזה הקליפה האחרונה שתילחם נגד רומי. שתוספות כותב במפורש שרומי תנצח בסוף עזרת השם. אז קליפת פרס, שזה פרס רוסיה וסין, ויש לנו את ארצות הברית שממנה הכל התחיל בצפון קוריאה. בקיצור, שצפון קוריאה זה נספח לסין עם קליפת פרס. אז לכן כל קליפת פרס הולכת ליפול. כל קליפת פרס אומר גם כל גורותיה, זאת אומרת לבנון, צור, שצור טיפול, תיבנה ירושלים, כתוב בגמרה. צפון קוריאה, טיפול, זה חלק מסין, זה חלק מקליפת פרס. כולם אמורים ליפול. כל המדינות הולכות ליפול אחת אחרי השנייה בכל מיני דברים כאלה. יביא פה מהלכים גדולים מאוד מאוד מאוד. וזה, העניין הזה, שקודם כל רואים, שיש פגישות ביניהם, פגישות מאוד רציניות, של הכנות קדחתיות, קדחתניות, דברים רציניים ביותר. זה דבר ראשון. דבר שני, יש את הנושא של מצרים. מצרים הודיעה בשבת, שאם ישראל הולכת לפעול ברפיח, בלי רשות מצרים, פלוס שיהיה בריחת פליטים עזתים לכיוון רפיח של מצרים, אז מצרים תשעה את ההסכם שלום עם ישראל. רגע. נזכיר לכם משהו, או שאתם זוכרים לבד? מסתם אתם זוכרים לבד. אבל נזכיר, רבי בנימין זאב חשין, כתב במפורש, אמר את זה וכתב, אמר את זה במפורש, הביאו את הקלטה פה בקו, לפני עשרות שנים. הוא אמר שמצרים בסוף תבטל את ההסכם שלום עם ישראל, ויהיה מלחמה גדולה מאוד בסיני בחזרה. רגע, איפה זה רפיח? יש רפיח של עזה, יש רפיח של מצרים, ויש סיני, כל אותו אזור, אזור, כן? אז לכן צריך לדעת שהנה המצרים, שגם רבי אלישיב שאל, תמיד שתי מדינות הוא שאל עליהם כל הזמן, שזה מצרים ואיראן. ככה גפני סיפר כמה פעמים. מה קורה עם מצרים, מה קורה עם איראן? מה קורה עם מצרים, מה קורה עם איראן? מה יש לך, הרב? למה? כי שאלו אותו עוד פעם, אז הוא אמר, שהמצרים בסוף יתפכו עלינו בחזרה. המצרים בסוף יתפכו עלינו בחזרה, ולכן עכשיו מצרים הולכים להשעות את ההסכם שלום. אנשים חושבים שיקח הרבה זמן עד שכל העניינים הזה ייקח. פוך, כל הדברים האלה יהיו יותר מהר ממה שאנחנו חושבים בכלל. הכל יהיה במהירות מסחררת, שתבינו שאנחנו בגאולה. אנשים לא קולטים. חושבים שאנחנו מפחדים משחקים, הכל נראה רגוע. הכל נראה רגוע.